ירון? תקוע. וואלה? רגע, איך וואלה? סליחה, מה? סליחה, אוקיי, עוד פעם. אז מה ירון? תקוע. מה? עומד. וואלה? לא זז. לפחות הייתה מתחילה המלחמה המחורבנת הזאת. כן, לפחות באמת הייתה מתחילה. מה? המלחמה? מה? למה מלחמה? חשבתי אתה ברגוע. איזה רגוע? למה לא? מה, אני נראה לך רגוע? מה יש? מה קרה לך? מה קרה לך? הבן שלי עולה לתורה! יש לי בר מצווה על הראש! דרך אגב, אתה מוזמן. תהליך הכתיבה המשותף בשבילי היה פשוט חוויה נהדרת. הייתה השלמה, יש השלמה, כמו שאני רואה אותה. אחת מסוגלת להביא רעיון והשנייה יכולה לקחת אותו למקום אחר, ואז היא שולחת טקסט לראשונה והיא כותבת ושולחת אותו ומתקנת וחוזרת תהליך נהדר. גם בלימודים היו לנו מפגשי יצירה משותפים, מוצלחים, אבל הם נשארו תמיד מין זיכרון כזה, זיכרון סטודנטיאלי של יצירה משותפת. במהלך השנים כל אחת די עסקה בתחומים שעסקה ובמסגרות שבחרה לעצמה, אני חושבת שבאיזשהו מקום תמיד הייתה איזושהי מחשבה כזו מאוד רחוקה, אבל זה משהו שכן דובר. אני חושבת אפילו באופן חצי מחוייך על אפשרות של יצירה משותפת. אתה חרא! סמק! גבר! מניאק! חרא! סמק! גבר! מניאק! חרא! סמק! גבר! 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 מה עובד לה? מה עובד לה? מה עובד לה? אני מקווה שיהיו מספיק רגעי שקט בשביל לאפשר לאנשים לא לשבת ככה, אלא להתעמת עם החומר הזה. זאת אומרת, להתעמת, המשהו הזה שנמצא אצלהם בפנים, שנמצא גם אצלי בפנים, נגיד, שאני עושה את ההצגה הזאת ואני... מה, זה כאילו, זה גם שלי. פתחתי אחי, את רואה? אני כבר... אבל... ממש... סליחה, הוא לא... אני מתנצלת, אבל הוא לא... זה אני לפני? זה אחיו הקטן. זה אחיך הקטן! אנחנו מבינים מי הדמות כשאנחנו כותבים את הטקסט שלה, אנחנו עוד לא יודעים איך היא תיראה, וכשאנחנו מגיעים לבובנאית אנחנו צריכות להבין משהו כללי על הדמות הזו, אבל כשאנחנו נפגשות עם הבובנאית שבונה אותם, בעצם הדיאלוג נפתח מחדש, כי גם יש את העולם שהבובנאית מביאה איתה ואת הרעיונות שהיא מביאה איתה, ויש כמובן את הפנטזיה שלנו על הדמות שאנחנו כתבנו, שאנחנו אמורות להפעיל. שמה, לאגודל יש מקום לפתוח? להכניס אותו טיפה יותר עמוק? בשם? איפה האגודל שלך פה? הנה. אני יכולה להכניס. האגודל אין בעיה. אני בדיוק לזה הייתי צריכה. וגם אצלו המבנה של הלסת והסנטר והפלומיות הזאת, שזה הטיפוס הזה שיודע הכל. אז אולי מאותו אז דבר לפי יותר צבע. האלכסון הזה בלסת התחתונה, הלכנו עם התכונה הזאת, עם החוזק הזה שנמצא פה. זה בן אדם, זה גבר, שהוא יודע הכל, הוא היה שם גם ב-67, גם ב-73, גם ב-56, גם ב-48, הוא היה שם, הוא יודע. את לא תגידי לו. באמת? בטח! באמת. בטח! באמת. בטח! באמת. בטח! בטח! איזו שאלה! מלבד ביטחון עצמי. קודם כל היה חשוב להגיד מה שאנחנו רוצות להגיד. אחרי זה נדרשנו לשאלה האם צריך לאזן, זאת אומרת, מה זה המשמעות של לאזן בין קטע שהוא עם בובה לקטע שבלי בובה? האם זאת הצורה שבה את בוחנת קטעים, משהו שהוא מופיע עם בובה או משהו שהוא בלי? יש לזה משקל, אבל זאת לא השאלה היחידה בתוך המחקר. חיפשנו המון טקסטים
ותיאוריות ודברים שנכתבו על ומפי, ואז הגיע לידינו הספר של עוז אלמוג, שעוסק בעצם בחקר של הדמות של הצבר הישראלי מכל מיני אספקטים. ואז חשבנו שאולי נמחיז את זה כמו איזה מין סקץ', וקצת התברברנו עם הקטע הזה, ואז באיזשהו שלב אמרנו, רגע, זה... אולי נשאיר את זה. הבטח מבטלת את הזולת. שמרלינג! זה הפטרון שלנו. זה ש"ע שמרלינג עבודות מתכת בעם. פירוט לא יכולנו לצלם עבור חלל החזרות. אז בסופו של דבר שמרלינג הציע את החצר האחורית שלו. גבעת חלפון. גבעת חלפון. חוץ שזה נורא נוח ונורא כיף, כל בעיה שיש, אז הוא פה לעזור לנו. אז באמת כאילו כל דבר הרעיון החזותי של להשתמש בכלל בפיגום כבמה שעליה נעבוד, התחיל בשלבים מאוד מאוד מוקדמים של העבודה. היו עוד כמה רעיונות שקדמו לו, נכון? את הבועת זכוכית, והיו עוד כל מיני דברים די מופרכים. ואז פתאום הרעיון הזה של הפיגום, שהרגיש לנו נורא נורא נכון, כאילו גם במה שהוא מסמל בהקשר הזה של איזושהי זירה של בנייה, איזשהו מקום שנבנה בו משהו, אבל בעצם אנחנו נמצאות בפיגום שלא נבנה בו שום דבר, כאילו לא סביבו ולא בתוכו. וגם באפשרות הפיזית שלו שקצת מרגישה כמו מבנה של בובות בתיאטרון בובות. רן, זאת שרון, אני מבינה שאתה תקוע בדרך אלינו. אני יכולה לנסות לחלץ אותך, אם תסביר לי איפה אתה נמצא. אני לא יודע, אני בנס ציונה, בפינה של רחוב השקמה, בכביש הראשי של הרצל? לא, בנס ציונה. הרצל? את רגילה לעבוד פה באמצע המדבר סהרה הזה כשאת לבד, אין לך שום תחושה לגבי מה זה אומר לקהל, איך זה מגיע, איך קהל קולט את זה. בעצם גם הוועדה שקיבלה אותנו לעכו וגם ועדה שמלווה אותנו בתהליך, כשפעם בכמה זמן מי מהן אמורים להגיע ולצפות ולעזור אם אנחנו צריכות עזרה קונקרטית באיזשהו קטע. 1951. חוק שוויון זכויות האישה נחקק בכנסת. 1960. מרים עדני, פקידה בחיל המודיעין, מגישה תה בחלב למפקדה תת-אלוף עציוני. מרים! פונה אליה תת-אלוף עציוני. התה מתק מדי, עשי משהו כנפקד! אומרת מרים, והולכת אני חושב שזה הערה שאולי באמת צריך לקחת אותה כללית. לכל האורך זה במקומות מסוימים, הם עושות את זה לא מעט, אבל אפשר הלאה ללכת. להוסיף עוד שכבה במקומות מסוימים. פשוט ליצור את המולטי-לר כדי לנסות לצמצם את המקומות שבהם אנשים יכולים ללכת אחורה ולהגיד, זה נחמד. כן. נחמד, נחמדות. למשל זאת... אנחנו הישראלים, אנחנו צריך להיות נחמדים. אנחנו כאלה, אבל אנחנו נחמדים. זאת סצנה מבריקה בין השאר כי היא נורא משוכללת. כי פתאום יש זה וזה, יש מולטי קולות וזה וזה, אז היא מבריקה בעיניי, היא נפלאת. הביתה! אז תחזרי הביתה, את לא עושה טובות לאף אחד! אני לא רוצה לבוא למיטה שלכם!
אלו דבורים, אלו דבורים, אלו דבורים, שיודו מיכל פרסיהם בעולם הזה. והקרן קיימת ושרמות העירו ושרמות העירו כנגד כל גדול, מצמרר, גדול, גדול. זה כמו מכחול. אני רוצה לצבוע אדום. אני פועל על 5 החושים. אז אני שם, פותח מדורה, קטורת, אוכל. אני מפסל בקהל, אני ממזמז את הקהל, אני מציק לקהל, אני אונס את הקהל, אני מנצל אותו לתועלתי האישית. זה. מצאנו את הקבר שלו, של סבא של אבא שלו. הרב, זאב וולף בן רבי משה אהרון גרינוולד. העתקתי ממנו, מקברו של סבא של אבא שלי, את הנוסח הקבר שלי. הנה היא, הביטו הוא על ראשי הצורים, כי פה נטמן מחבר הספר ילקוט סיפורים. וירא אבן פינה ויקונן מקדש לחברת ש"ס, לתורה ולתעודה יסדה ובלי לקחת פרס. הוא ייסד את חברת ש"ס, 6 סדרי משנה, בית כנסת ובית מדרש. וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. זה מה שאני יודע. אז לכן אני יכול להרשות לעצמי להיות, לסטות מדרך הישר, אבל הם יעבירו אותי לגן עדן. You've decided to concede that you are happy has read me. Sad and nothing seems right to you. How even excise you, you recorded what happened between me and you. Was stronger than both us together. You're coming back to me. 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 ליסה היא אמורה לקחת את הכהן הגדול, כאילו הכהן הגדול, הקדוש ששר פרקי חזנות, הוא יסיר את הבגדים מעליו ויהיה לו בגדים של סעדו, והיא תשפוך עליו שעבה חמה ותגרור אותו כמו כלב ותתעלס איתו בתוך המקום הכי קדוש בעולם, עם אותי. כי היא שוברת את הצביעות של כל הדתיים, בכלל, מכל הדתות, שיש להם, כאילו הם באים להתפלל, אבל הם הסוטים הכי גדולים. עבדו את השם בשמחה ובואו אליו ברננה. אז אנחנו באים אליו בשמחה וברננה. ואם הוא קיים, אז בטח גם הוא סוטים. הוא לא יכול להיות קיים בלי סטייה. כי אם הוא לא היה סוטה, הוא לא היה מוציא אותנו סוטים כאלה, או נורמליים כאלה. לא, יהיה לי הסיפור להוריד. אז מה אל תוריד? לא, עזבי, אני הולך לים עוד רגע. עכשיו ככה. לא הרבה אני אעשה. עכשיו תעשה ככה. בואו בהמוניכם לקבורת חמור ותראו איך שקוברים חמורים אמיתיים, כמוני. זה מאוד יפה שיראו איך שקוברים קבורת חמור כמוני. חמור, אידיוט מושלם. בסדר? הכל מצחיק. אני ממהר לים. תם ונשלם רומן בן זמננו. היה מעניין? אבל אל תזרקי את זה, חבל.
אשמורת אחרונה של לילה בחלון. אין כשעה הזאת שותקת ונוחרית. היא קרובה לשחר. היא על סיפור. אבל מרחק אין קץ מבדיל בינה לעולמו של יום. שעת תבל ריקה של קיפאון פקוח. אשמורת אחרונה. הגיע עת. שם, על הדרגש ליד הקיר, ישנה אישה. היא לא תקום עד בוקר. כבד הסם אשר מזגתי לה. כל זה חיכה לשעתו. ערב לי בתוכי מכבר, ערב לי מדי לילה. כלו כל הרהורי ספק. הלכו, נמוגו, ולפתע רק ההחלטה נותרה. היא לבדה. היא שער שנפתח לי להימלט בו על נפשי ועל חיי. ולשם כך אני חייב לפסוח על האישה הזאת. לפסוח בלי לומר היי שלום. לבל אשבור את ליבה. מוטב שהיא תבין זאת בלעדיי. תבין לאט. רק לא פתאום. הגיע עת. זוהי אשמורת אחרונה, והיא יפה להתחלות. צחר ונוכריה היא, ניתק בהם חותם של חטא או של הצדקה. זה לא סיפור גדול, לקחת חיים של בן אדם. צריך לעבוד נקי, מסודר. בגלל זה אני לא כל כך אוהב כשמחמיאים לי על הביצועים שלי. כי זה לא עניין אישי. אם עובדים נכון ולפי סדר הפעולות, אין פה שום ביטוי של עצמיות. וככה אני גם אוהב את זה. בעבודה אני אוהב להיות בעבודה.
אני אוהב לשמור על יד ישרה, שהאובייקט יהיה כמה שיותר רחוק ממני. האמת שאבא שלי כבר התחיל קצת לחנוק אותו. יכול להיות שבגלל שהבאתי את הילדה לא הייתי לגמרי מרוכז. אחרת אני לא מבין איך הוא הצליח בכלל לדבר. אבל הרגשתי טוב את הגורגרת שלו והרגשתי את האוויר עוזר, אבל בכל זאת הצליח לצעוק פוזנה, פוזנה. אני לא פוצנה, אני פוזנה. פוצנה, פוזנה, אידיוטי לגמרי, אבל זה חשוב. זאת אומרת, אף אחד לא רוצה למות. שלחתי את הילדה, נתתי לילדה את השטר הזה, שתלך להעיר את הממונה. והיינו חייבים ללכת לקרוא לבוס, ואני פשוט שקשקתי. אני חושבת שגם אבא שלי כבר התחיל קצת לפחד. והוא שלח אותי באמת לקרוא לו. אנחנו בדרך כלל לא מפריעים, לא עושים את העבודה בצורה די חלקה, אבל הפעם לא ידענו מה להחליט. פוזנה, פוצנה, פוזנה, פוצנה, מה זה כבר משנה? פוזנה, פוזנה, פוצנה, פוזנה, פוצנה, פוזנה, פוצנה. אחרי שהבנו שאני עשיתי טעות, בעצם בהעתקה של השם, אגב, זה לא קרה לי אף פעם, זה לא קרה לי לפני כן, זה ממש הייתה טעות ראשונה. העניין איתה שהיא נורא מעופפת. פשוט ילדה מעופפת. ובגלל זה הייתי נותן לה לעשות קצת תרגילים של סדר, להעתיק מהפנקס השחור לפנקס הלבן. זה טוב בשבילה. משהו כזה טכני. אני חושב שזה עניין של כבוד למילה הכתובה. כתוב פוזנה, אז מעתיקים פוזנה. אני כמעט בטוח שהיא בכוונה כתבה פוצנה. התחשק לה להוסיף עוד איזה משהו משלה. בכל מקרה, בגלל שזה היה טעות שלי, ואני ילדה, ואבא שלי לוקח את האחריות על הטעויות שלי, ואנחנו אנשי מקצוע מאוד הוגנים. אז אמרנו לו למצוא מחליף, מישהו שיהיה מוכן... אידיוט, הוא חושב שזה לא בעיה למצוא מחליף, זה בעיה למצוא מחליף. ואז הוא הבין שזה בכלל לא כזה פשוט. שאפילו אנשים שהם חולים, גוססים, לא יסכימו בכזאת קלות. הטעות הזאת של פוזנה או פוצנה נשארה עניין עבור הממונה. הוא לא אוהב שטעויות כאלה קורות, והוא שאל אותי איך זה קרה. הפלתי את זה על הילדה. והוא לקח אותה. כמו שהוא יודע. צ'יק וצ'ק. תפס אותי בראש וממש בא למחוץ אותי בצוואר שלי. אני ראיתי איך הוא, פשוט ראיתי איך הוא מתקרב אליי. פשוט השתנתי מרוב פחד. וידעתי שכאילו זה מה שקורה לפני שמתים. פשוט משתינים מרוב פחד. זה די פשוט כל העסק. היד שלי כמו
מספרת לו סיפור תוך כדי. סיפור שלא אומר כלום, אבל מתחיל לאט ומתגבר, ככה חותר אל איזשהו שיא שגם בו אין כלום, אבל למעט מין סוף כזה, סוף. זה סיפור כזה שמתחיל ופשוט מתגבר. זה אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר, אבל בכל זאת חותר לאיזה מין קצה כזה סוף. זה הכל. יפה, לא? סוף. זה הכל. אולם הספרים בארמון. תמונות עתיקות, ושטיחי קיר. חלון אחד, עם וילאות כבדים, הפתוחים עתה. על אחד השולחנות קומקום חשמלי וכלי תה לשניים. אני יודעת כי ללכת קמת, ולא על מנת לשוב. אני יודעת כי בא היום. ידעתי כי יבוא. שלולא כן, הלא אני עצמי הייתי אומרת, לך, אל תתמהמה. רבה הייתה אהבה שהבטיחה. כל שעה הייתה לי אושר כה מלא וכה שביר, עד כי פשוט אסור היה להפחידו בהרהורים של סוף קרב. איך היה? איך הייתי? הנה, כך יותר טוב. עכשיו תוכלי לשבת. כן, ככה טוב. עכשיו תלך, ודאי אהבת.
ואת המפית הזאת תסיר, אתה כבר לא צריך אותה. זה לא כל כך מפית, זה תוסינר. קטן עליי.